שלום לכם, אנחנו ערב חג החנוכה, כמו כן יש לנו את פרשת וישב יעקב, יעקב מבקש לשבת בשלווה, אומרים חז"ל, קפץ עליו רוגזו של יוסף. הקדוש ברוך הוא מאתגר את מי שמבקש להירגע, מי שמבקש לשבת בלי משימות. לא במובן שהוא לא פעל בחיים שלו, יעקב הנה התמודד עם המלאך, התמודד עם לבן, בא לארץ ישראל, חזר, ורצה לשבת בשלווה אחרי מעשה דינה, לגיטימי, ריבונו של עולם חושב אחרת. הפרשייה של יוסף, שהיא מאוד ציירה את יעקב אבינו, הוא הזדקן, השכינה כבר לא הייתה איתו, הוא מעין להתנחם, החיים שלו השתנו לגמרי, ריבונו של עולם חשב, התכנן, שיעקב יצטרך לעבור גם את הניסיון הזה של יוסף. הלקח הנלמד מהעניין הזה, שגם כשאדם בטוח שברוך השם הוא הגיע לאיזה יציבות רוחנית, הוא הגיע כבר לאיזה, בוא נקרא לזה מעמד אישי, כלכלי, משפחתי, זוגי, הגיע לאיזה יציבות, לא תמיד המחשבות של האדם הם שבאמת התגשמו. הקדוש ברוך הוא מחלק משימות לפי התוכניות שלו, גם לאנשים חזקים, גם לאנשים שעל פניו הם יראיו, הם קיימו בחייהם את מה שמצופה מהם, אבל לא מחשבותיי מחשבותיכם, הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא מהאדם לפעמים דברים שבלי אמצעים חיצוניים, זה לא יצא החוצה. זו האמונה שלנו, שהעולם הוא לא פיקניק, אנחנו צריכים לפעול עם אל, אנחנו בוודאי מחפשים את המקום הנינוח הנפשי, שיש בו ביטחון בריבונו של עולם, אין פחד בעולם כלל, אין ייאוש בעולם כלל, זה נכון, זה מעמד נפשי חשוב מאוד, אבל תמיד צריך לזכור שהאתגרים הם נקבעים על ידי בורא עולם, לא על ידינו. אתגרים רפואיים, אתגרים של פריון, אתגרים של חינוך ילדים, דברים שאדם לא מתכנן, והקדוש ברוך הוא מכניס אותו לתוך העיגול הזה, לתוך הסגה הזאת, בלי שהוא שואל. ואז אנחנו נדרשים לכוחות מיוחדים. הכוח המרכזי זה הכוח לקבל את הדברים בלי להתמרמר על הקדוש ברוך הוא. יעקב בצער, יעקב ממהן להינחם, יעקב מרגיש שבנו הממשיך שלו יוסף, שרוב תורתו העביר אליו, הוא מאוד דומה לו, נעלם, זה פרשת השבוע שלנו. אבל יעקב לא נשבר, ממשיך לתפקד, הוא אחרי זה גם יורד למצרים. יש הבדל בין צער לבין ייאוש. צער זה תגובה לקושי במציאות. ייאוש זה רפיון, זה לנסות לברוח, זה לומר אי אפשר להתקדם. וזה יעקב מלמד אותנו. הוא עבר כל כך הרבה. הוא עבר את מעשה דינה, הוא עבר את לבן, הוא עבר את עשיו. והאתגר של יוסף הוא אתגר פנימי, פעם ראשונה שבתוך המשפחה, כל שבט ישראל יחד, הם כבר עכשיו כולם שייכים להקמת עם ישראל. אין לנו מישהו מבחוץ, זה לא ישמעאל, זה לא עשיו. זה הילדים שלו בתוך המשפחה פנימה, יש מאבקים, יש שנאה, סיון מאוד קשה. ויעקב צולח אותו, מה זה נקרא צולח אותו? הוא לא מאבד את המקום שלו. בצער, אבל בלי ייאוש.
אז זה לא פרשייה כל כך מעודדת, פרשיית וישב, אמר כמה שנשמעת כמרגיעה, וישב יעקב, לא. היא מהווה אתגר מאוד גדול, אבל זה מה שאנחנו עובדים מיעקב אבינו. תיתן אמת ליעקב, חסד לאהרון, ללכת עם האמת. והאמת היא שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, מוביל אותו, מאתגר את האדם בניסיונות שהוא יכול לעמוד בהן. לא תמיד אנחנו מבינים, לא תמיד אנחנו גם מצדיקים את הדבר. אבל מה שאנחנו נדרשים זה להישאר בשאלה. לא לחצות את הקווים. איוב חצה את הקווים אחרי שהוא כבר התמרמר על הקדוש ברוך הוא ובא אליו בטענות. אז זה הקדוש ברוך הוא עונה לו, איפה היית כשיצרת את העולם? מה אתה יודע במחשבות של התוכנית האלוקית? תישאר איפה שאתה. אתה יכול להישאר במקום של ספק, לא ספק באמונה, ספק בלמה זה מגיע לי, בשאלה. אבל אתה לא יכול, מה זה אתה לא יכול? אתה צריך לעבוד על עצמך, לא לכעוס על רבו העולם, לא להתמרמר, קבל את זה באהבה. זה עבודת השם שלנו. ואותו דבר גם יוסף. יוסף באמת סבל פה הפניית עורף מהאחים שלו. הוא הולך לבקר אותם בשכם, בשליחות אביו, והנה הם מוכרים אותו. אפילו רצו להורגו. האם יוסף מתייאש? לא. יוסף עובד בבית אדוניו המצרי וכל אשר עושה ומצליח והשם איתו. ככה פסוק אומר. השם עם בן אדם שמאמין בו. השם לא יכול להיות עם בן אדם שהוא מיואש ועושה דברים שהם מנותקים מאמונה. אז כאן בורא עולם מעיד על יוסף הצדיק שהוא פועל מתוך אמונה. שם שמיים שגור בפיו אומרים חז"ל. אנחנו רואים את זה פרשת שבוע הבאה שפרעו קורא לו, אז הוא אומר, אלוקים פתרונים, זה לא אני. בלעדיי האלוהים יענה את שלום פרעה. תולה את זה בריבונו של עולם. כי שם שמיים שגרו בפיו. מסתכל על המציאות, כמציאות שמובלת על ידי בורא עולם. במקרה שלו, זה גם העניין של החלומות. כל הזמן מוזכר שיוסף זוכר את החלומות. ומכוח החלומות הוא ממשיך הלאה. אז לא כל אדם זוכה שיהיה לו חלומות ברורים כשליחות, מה השליחות שלי בעולם, אבל גם מי שאין לו חלומות ברורים, יש לו שאיפות, יש לו הבנה מה הקדוש ברוך חפץ. ואת זה, עם זה הולכים גם במצבים שהם נראים לנו לא מוצדקים, ולמה התיק הזה נופל עליי. אז אנחנו משלבים פה גם את דמותו של יעקב, בזה פותחת הפרשה, וגם את דמותו של יוסף. שניהם מלמדים אותנו על מידת הקבלה, לקבל את הדברים ולא להתמרמר. זה עבודת השם מאוד גדולה. להיות במקום שמבין את מקומך. דע מאין באת, לאן אתה הולך, לפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון. זה מחזיר את האדם לפרופורציה. אתה נברא. אתה לא יכול להבין דברים במבט האלוקי. ואתה יודע שהקדוש ברוך הוא מקדם את עולמו לטובה. אתה חלק מזה. זה נותן כוח. נותן כוח גם בצרות. אני הערב הייתי בהזכרה של משפחת יונגרייס, שבדיוק שנה שעברה, בתאריך הזה, ערב חנוכה, שניים מילדיהם נהרגו בתאונות דרכים, אחד בן 6, אחד בן 9, שני ילדים תמימים שברגע אחד הסתלקו מן העולם. ומה החזיק את המשפחה? זה לא ילד אחד, שני ילדים שנעלמים לך פתאום, נקטפים לך. ואבא מספר איך זה קשה להגיע לחדר בשתי המיטות הריקות הללו, הבגדים שלהם, עם כל ה... זיכרונות של הלכת לגן, לכת בית ספר,
ילדים טהורים ששיננו משניות או ילדים מקסימים, נקטפו פתאום. אין בזה הבנה. אין בזה הבנה. הרי הם לא חטאו הילדים האלה. זה גזרה. מה הוא אומר? הוא אומר, אני מודה לקדוש ברוך הוא על השנים שהוא נתן לי את הילדים האלו, ואני מתפלל לקדוש ברוך הוא שיתן לי כוחות להמשיך גם אחרי המכה הקשה הזאת. זו מכה קשה, הוא אומר. ואנחנו אנשים מאמינים. זה הלקח מיעקב אבינו ויוסף. יש מכות, אתה לא נשבר במובן של אמונה. בדור שלנו, אני רואה, שבוע שעבר הייתי בלוויה של ינאי, ינאי תושב סתירות, שנהרג בטיול בדרום אפריקה. ינאי רימון. אבא שלו היה מתפלל בית הכנסת אצלנו בדורש טוב. ינאי שירת בדוב דבן, ינאי היו לו הרבה חברים מהקיבוץ העירוני ועוד. אתה רואה שחבר'ה קשוחים מאוד בוכים, בוכים וככה כמו שבורים כאלה. חשבתי בליבי שפעם זה לא היה ככה. כשאני הייתי נער, הייתי בגילם. זה התנהגות לא גברית, כאילו, ככה להתפרק, כאילו. אני מבין, היום זה יותר רגיש, יותר עדין, בסדר. ואני יכול להבין גם, אין שופטים אדם משעת צערו, זה חבר טוב שלהם שנהרג תוך כדי טיול. לא שופט אותם, אבל רק חשבתי על זה. שאנחנו צריכים לחנך את עצמנו, להיות עמידים בפני טלטלות. לא כקנה אשר ינות ברוח, שכל איזה רוח שערה מקופפת אותו. יש לנו במה לאחז. אני לא דן על השיבה, לא דן על המכה, אני דן אחרי זה. לאן זה הולך? אז זה מה שאבותינו לימדו אותנו. יש מכות במציאות, אל תחשוב, אל תהיה תמים. יש צדיק ורע לו, כן? יש כזה דבר. אדם ירא שמיים, אדם עובד השם, ואדם משלם מחירים על זה שעובד השם, ופתאום המציאות לא מאירה לו פנים, אין לו מזל. אין לו מזל בפרנסה, קשה לו בזיווג, קשה לו בפריון, קשה לו בשלום בית, קשה לו מערכות יחסים, יש כל מיני דברים כאלה במציאות. אז באה פרשת וישב ואומרת לך, תשמע, אתה חושב שיעקב אבינו לא היה את כל הסיבות בעולם להתפרק? אתה חושב שיוסף לא היה את כל הסיבות להתפרק? הם לימדו אותנו, הם חינכו אותנו, שם שמיים שגור בפי. יעקב בוטח, יוסף בוטח, וגם אנחנו. ובדרגתם, גם אנחנו בונים בעצמנו את המבט הנכון על החיים. מבט הנכון אומר, יש עיקר ויש תפל, יש קושי, נכון, יש קשיים, אבל לא מתפרקים. לא מתפרקים, כי שום דבר בעולם לא יכול לעקור את זה שהקדוש ברוך הוא מחיה אותך, נותן לך כוחות, ואם אתה בריא, אז אתה יכול גם, ברוך השם, להשפיע. אז נכון. יש פעמים שזה, שאין לי העיר השם פניו אליך. יש גם מידת הדין, נכון? אנחנו קמנו ונתעודד. הם הקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. בשם השם נעשה ונצליח. זה הסיסמה שלנו. אז זה מסר מפרשת השבוע. עכשיו,